מה, כמה דקות יש לנו שאני אכוון את עצמי? 20 דקות בלי התחייבות. מעולה. קיבלתי שם חוויה נורא חזקה של שחרור. שהוא לא היה צפוי. שלום. שלום, בוקר אור, רגע נהלת, נכון? כן. מדברת שחר, מתאגיד ביטוח ופנסיוני, סביינים כרמל, מה שלומך אליי? תחזרי אליי עוד שבוע, אני כרגע עוד רגע עולה למטוס, אני לא כל כך מבין מה העניין. כל טוב. אני יכולה להסביר לך מה העניין. לא, אני לא פנוי כרגע, תודה. אני בחיים שלי לא חשבתי שאני אטוס. לא יצא מהארץ. ארץ ישראל, מה קרה לך? אנחנו יכולים לצאת לדרך? שמירני, אני אחד משני דיינים דוברי עברית, יחד איתי נמצא בן. מה שדוד ויצמן אמר, הוא מתחתן בחול והוא רוצה שנבוא וזה. זה היה נראה לי שיקול מספיק חשוב לשליחות מצוות. אמרתי יאללה. תוך חצי דקה, אתה כבר לא בארץ, ממש חצי דקה. מעל הים התלבטתי כאילו, רגע, מאיזה קטע אני יוצא מהארץ, כאילו מתי אני אמור להרגיש שיצאתי מהארץ. זה ממש הולך איתי, התמונה הזאת מהמטוס. אתה רואה כאילו מלא נופים, וכמה חופים יש בעולם, שוממים. Ladies and gentlemen, welcome to Newark. We're just not... רבותיי, אתה בנמל התעופה נוורק, ניו ג'רזי. שעה מקומית היא 4:15 אחר הצהריים. אתה נוחת. והפלאפון לא עבד, הסים שהבאתי מהארץ. אז לא ידעתי מה לעשות, ולא הצלחתי להתחבר לווי-פיי, ותוך כדי אני מדדה בין שומר לשומר, בין כל הבידוקים שם. בליתי גם על גוגל טרנסלט, אבל לא היה לי גוגל טרנסלט. אני לא יודע לאן לנסוע, כי אין לי ווייז, אין לי וואטסאפ, אין כלום, אין לי אינטרנט. אז זה רגע ששחררתי, אמרתי בסדר, אני פה עכשיו, אז אני פה. בואו נראה מה יש. אז צביאלי הגיע, מזל. עכשיו הוצאנו את הרכב, היה פה הרבה דברים בדרך, והנה צביאלי. חוזר לי שם עם האנגלישמנית של הרישיונות. בישראל השעה עכשיו 7 שעות קדימה, 1:30 בלילה. זה אומר שאני צריך לישון פה. How many time it take to... את השפה הזאת היא מבינה. Good. את השפה הזאת היא לא מבינה. What city do you currently live in for yourself? איפה אני הולך להיות? ניו יורק. Huh? ניו יורק, ניו יורק. אלעד, אתה יודע כשאני מוקלט, אני לא מדבר את מה שאני רוצה לומר. לא, אני לא יודע. רנטל קאר טרנס, שם אנחנו צריכים להחזר. אתה לא מחזר. נכון, שכחתי. שחרר. איך זה להיות במטרת זעמים? אתה מרגיש אחרת, אלעד? חשבתי הרבה מה הרב סבתו חושב על זה. נראה לי, הוא לא חושב שאפשר להרגיש במטרת זעמים. הגעתי לבית של דוד, אז כבר היה מאוחר, אז כבר נתתי לצביאלי את הרכב שהוא יחזור לאיפה שהוא היה צריך להיות. ואז אמרתי, טוב, אז מה אני אעשה למחרת? אז היה לי איזה זום. כאילו, הנטייה הראשונית הייתה טוב, אז בוא נספיק את זה, בוא נספיק לפה, בוא נספיק לשם, אני פה 6 ימים, בוא נראה. אז הייתי בזום, ישנתי, אכלתי, הנחתי, ולא הלכתי לשום מקום, הייתי בבית. ואני נורא רציתי לצלם, אבל גם זה, אמרתי, טוב, בוא תשחרר כאילו, אל תציף. הלכנו בצהריים למנחה באיזה בית כנסת, אז בדרך הלכנו לאיזה גלידה.
אבל אז בגלידה, כאילו עמדו בתור וזה, אמרתי, טוב, אני הולך פה לצומת לצלם. אמרתי, טוב, מה אני אצלם עכשיו? יש לי 10 דקות, מה אני אצלם? זה היה מדהים, כל כך נהניתי מעצמי, שכאילו לעמוד בנקודה אחת, בצומת אחת, במקום לא מוכר, הצלחתי גם להביא זוויות וצילויים כאילו ממש מגניבים, תנועות מצלמה, זום אאוט, כאילו ממש קולנועיים. וגם פתאום אני רואה מולי סצנה, ממש סצנת יהודית. מכות, וזה, אז פחדתי שהם רואים אותי, אז הורדתי את המצלמה, ואז פתאום ראיתי משטרה בה, אז הרמתי את המצלמה. ממש נהניתי כאילו מהיכולת שלי באמת להיות במקום אחד, בהרפאיה. What happened? Why were they bothering him? He stabbed them? The camera, see, I don't... You gotta see through the camera. זה היה פשוט מדהים. ואז אחר כך דוד אמר, יש בערב, הולכים לאיזה רכב, איזה משהו, לא הבנתי בדיוק מה הוא אומר. בסדר, בוא. הוא מתגלה שהרכב הזה זה פארטי באש. והנהג כזה, לא יודע, כמו מהאגדות של אמריקה. זה לחתן שלנו, כן, חבר שלנו, אח שלנו. אח שלנו מתחתן. שהוא צדיק, הוא חבר טוב. אין חבר כמוהו. חבר גמור. חברים שלו משם. הכל מלא טקילה. אתה יודע מה זה טקילה? אני לא יודע מה זה טקילה, פעם ראשונה שראיתי טקילה. ואני עם המצלמה גם, אמרתי יאללה, פה אני מצלם. שירים בערבית, בעברית, באנגלית. אללה אללה יא מאמה וסלאם עליק יא בابا אללה אללה יא בابا וסלאם עליק יא בابا סלאם מסור יא בابا שדלי יא בابا מה שדלי סימן יא בابا. ואז נסענו לבית של דוד, לבית השני בדיל. שם כאילו היה שבת ושם היה חתונה. יאללה, בריכה, בום, בריכה. זה יואב, יואבוש. היי! מי זה? אחיה. תן לי משהו לעשות, זה לא קשור, זה לא קשור כי אתה אמריקאי, אני יודע צבאי, בסדר? זה שחור. זה עוד עולם, פתאום שם זה לפגוש את החברים של אחי שבאו מהארץ, אחריי. בעצם יש כאן גינה מוצרלה. יש כאלה לוקחים סומסום קלוי, כאלה לא קלוי. אני עם הקלוי דווקא. והם כזה מפחדים שלא יצלם אותם בסטטוס, שלא יראו בישיבה, שלא זה. הוא מתאמן לצבא. יואב. הוא הולך לסיירות. Which one? On the grass. הזווית הזאת של להספיק לטייל, אז מול החברים של אחי זה גם פגשתי את זה, כי הם כאילו היה להם עוד פחות זמן. אז היה שם מישהו שכל הזמן כאילו רצה להספיק, לראות מקומות, לראות זה. זה בגלל זה כל הזמן הוא הגיע למקומות שלא מעניינים, כי הוא נדחף לכל הזדמנות. ואז לא היה לו סבלנות לדברים שכן היו מעניינים. אז אמר בסוף טוב, מה אני אגיד? הלכתי לאמריקה, קניתי חגורה וחזרתי. תמיד חשבתי שכאילו הוליווד וכל זה שהם עושים סרטים, הם כאילו בונים עולם כזה, אבל פתאום אתה רואה שזה לא שהם בונים עולם. זה באמת החיים שלהם. האוטובוסים באמת צהובים, הרמזורים באמת תלויים באוויר. הניגון פותח את הלב לכבוד שבת קודש. הלאה! דנס! דנס! הופ! הופ! איי איי איי! איי איי גם מבחינה דתית הם נוסעים שם באופניים בשבת, דתיים, וברגיל הולכים בלי כיפה.
כי לא נהגו את האיסור של האופניים, כמו שהרב יצחק תמיד אומר לימוד זכות על חילונים ביום כיפור, אז כאילו, פתאום זה לא לימוד זכות כאילו שהוא סתם. וכל השבת עשינו אימפרו, ושרנו, ועשינו יומם עם חרוזים באנגלית ובעברית. אנחנו נראה סרט עלילתי, דרמה, מובי, שעשינו בישיבה. כי וירבו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים. אמרנו שהקשיב לי גם זה שבת. חזקו! הכל היה כל כך רע. אני צריך לדאוג שיש לי טלית, טבעת, רב, עדים. ודוד, אני הכרתי אותו, אבל לא עד כדי כך. זה ממש הולך איתי, ממש. גם בקשר עכשיו עם זאת שאני יוצא איתה, זה כבר 3 חודשים. זה ממש מושפע מזה. אני כאילו ישר, אחרי כמה פגישות, טוב, אז מה פה, מה זה. ואם היית מרפא, איך זה היה נראה? לא היה שם יתושים, לא היה לכלוך של ציפורים. כל ערב יש גשם שמנקה את האוטו, אין חדשות. אנו מתעכבים טיפה בגלל בעיות... באיזשהו שלב זה כבר הפריע לי קצת, כאילו הרגשתי כזה אשליה כזאת, כאילו מה, הכל טוב, הכל נחמד. תנו קצת איזו התנגדות, איזו קונטרה. אתה פה עסוק בצרות שלך, כן זה, לא זה, פה. בוא אחי, מי אתה, איפה אתה בכלל? לא רואים אותך. תודה שטסתם עמנו, אנו מקווים שעברה לכם טיסה נעימה, ואנו מצפים לראותכם שוב באחת מטיסותינו הבאות. תודה. יפה. טוב, זה משמעותי לי לדבר את זה גם, זה מעורר את ה... תנגן את השיר הזה.